הופיע פתאום אדם שלא ידע דבר על הניסיונות להתיישב בארץ ישראל, שלא קרא שום מאמר, שום פמפלט על הנושא, והופיע יש מאין. הרצל הוא תופעה יוצאת דופן, שצמחה לא בתוך התנועה הציונית, אלא מחוץ לה. אדם קם בבוקר ומחליט שהוא עם ומתחיל ללכת. הרצל היה מתנת אירופה לעם היהודי. הגזענות הביאה את הרצל למסקנה שהאמנציפציה שנחשבה לבשורת הגאולה ליהודי אירופה נכשלה. ולכן הפתרון לבעיה צריך להיות אחר. אנחנו עם אחד. לא התבוללות בקרב העמים שלא רוצים אותנו, אלא ארץ, מדינה משלנו. הרצל יצר את האנרגיה, את החשמל שהתניע את התנועה הציונית, והפך אותה לתנועת עם.